אני אפתח אותה. כן? יש לך שנייה חמודת. נכון. כיתה י' א' 2. בשיעור. בשיעור ארץ ישראל. תלמיד שי. אני לא יכולה ללכת. את באה לשבת במעלה, לא? לא, אני אצלם לכם. תורידו לי את התמונה. נחשון! תראי, איפה אני אשים את הזה. היום אני מסגרת את זה. מיידי, מיידי, הלאה. אור, היום אני מסגרת את חברה. מה? אני מסגרת את חברה. מה את עושה? מסגרת את חברה? לבן עזרה, מה עוד צריך? הוא תמצאי אחת שבאמת אני חושבת. תגיד, איך קוראים לדלת זו פה? כן. מישהו ענה על שתיים? כן, הוא ענה על שתיים. מה זה עוד יותר חלש? אני לא יודע את זה, אבל אני יודע. אני יודע את זה? רגע, אני יודע לי זאת רואי? לא, אומרים לה... מה את שחרית? מה, רוצה להרוג אותי? בואי נראה. כן, וגם אין כאילו... בואי.